שלום לכולם, בסרטון זה אנחנו נסביר כיצד לחבר אפליקציה שבנינו בסטודיו AI של גוגל לבסיס נתונים ב-Firestore של גוגל. מאחר ושניהם של גוגל הדברים מתמשקים באופן טבעי. התהליך לא מאוד פשוט, אבל לא מאוד מסובך, אנחנו נעבור אליו שלב אחרי שלב. אז מה עושים? מחפשים גוגל Firestore. ניכנס לאפליקציה הזו. נעבור לאנגלית, לשם הנוחות. נלך לקונסול. כאן יש סביבת עבודה, שבה יש פרויקטים שלנו. יש פה פרויקטים שיצרתי בעבר, ולשם ההדגמה אנחנו נרצה ליצור פרויקט חדש. אז נלחץ פה על Create a new Firebase Project. ניתן שם לפרויקט שלנו. נקרא לו לצורך העניין טסט 2 ונמשיך. כאן נצטרך לאשר. נמשיך. הוא יבקש ממנו לבחור חשבון. יש פה חשבון דיפולט שנפתח לנו אוטומטית כי אנחנו כבר חברים של גוגל. ויקח כמה שניות והוא ייצור לנו פרויקט. לאחר שהפרויקט מוכן, נלחץ על המשך וניכנס לסביבה החדשה של הפרויקט שלנו. אנחנו נרצה להוסיף אפליקציה לפרויקט, נלחץ על Add App. אנחנו מחפשים אפליקציית ווב, נלחץ כאן. נקרא לה בשם. לצורך הנוחות נקרא גם לזה טסט 2, לא מחייב. נאשר כאן, כדי שיהיה לנו שם ומזהה לאפליקציה, ונלחץ על Register App. זה ייקח כמה שניות. עכשיו הוא יבקש מאיתנו כל מיני אישורים שהם פחות חשובים לענייננו כרגע. נשאיר אותו בהגדרות הבסיסיות. עכשיו האפליקציה שלנו מוכנה. אנחנו נרצה שבאפליקציה הזו יהיה דאטאבייס. נוסיף, נלחץ על Build, נלחץ על Firestore Database. נלחץ על Create Database. כאן נשאיר את זה בדיפולט, נלחץ על Next. כאן הוא מבקש מאיתנו אישור או בקשה איפה אנחנו רוצים שיהיה ממוקם הדאטאבייס. אנחנו נבקש שזה יהיה באזור אירופה, מאחר וזה יותר קרוב אלינו. באופן עקרוני זה אמור לקצר זמנים של קריאה וכתיבה מהדאטאבייס. אני לא יודע באמת עד כמה זה משמעותי. נמשיך. כאן אנחנו נרצה להיכנס ל-Start in Test Mode, כדי שיהיה אפשר לקרוא ולכתוב לתוך הדאטאבייס שלנו. בהמשך נראה בדיוק מה זה אומר. לחצתי על Create ויוצא לנו דאטאבייס. כעת נוצר לנו הדאטאבייס, כרגע כמובן הוא ריק, כי אין בו שום דבר. ונוכל לראות שיש פה הכנה לקבל מידע. מה שחשוב עוד לענייננו זה שיש פה rules, יש פה כללים של הדאטאבייס, שמקודם כשביקשנו test mode הוא יצר את הכלל הזה. הכלל הזה מראה לנו שיהיה אפשר לכתוב ולקרוא מהדאטאבייס עד התאריך שמופיע פה. אם נרצה להאריך את התאריך, בדיפולט זה לעוד חודש, נוכל לשנות פה את התאריך ולפרסם את הדבר הזה שוב. יהיה פה כפתור פרסום וזה יתעדכן. עכשיו נוצר לנו אפליקציה או הכנה לאפליקציה בסביבת העבודה של Firebase. כעת אנחנו רוצים ליצור את האפליקציה שלנו מהסטודיו AI. אנחנו ניכנס לסטודיו AI. אנחנו נעבור לבילד. ופה אפילו נוכל להיכנס לאפליקציה שכבר יצרתי. מה שעשיתי באפליקציה הזו
זה ביקשתי אפליקציה מבחן בחשבון לכיתה ה', וגם שיש סביבת מורה שבה אפשר לראות את הנתונים של הילדים. אפשר כמובן כל קוד שאתם רוצים או כל אפליקציה שאתם רוצים. מה שחשוב זה לבקש מהגוגל AI שייתן לנו אפשרות לחבר את האפליקציה שלנו לאפליקציה שיש לנו בפיירבייס או בפיירסטור, אחד משניהם הוא יבין, של גוגל. ואז הוא יגיד לנו מה לעשות. אני אכתוב את זה פה. הראה לי איך לחבר לאפליקציה בפיירסטור. הוא גם ייתן לי הסבר וגם יראה לי בדיוק מה אני צריך לעשות בתוך הקוד. בזמן שהוא כותב, אנחנו נחזור לפרויקט שלנו בפיירסטור. אנחנו ניכנס להגדרות של הפרויקט. אנחנו נגדול מטה. אנחנו נגיע למקום הזה. פה יש Firebase Configuration. זה בעצם הכתובת של האפליקציה שלנו בפיירבייס. אותה אנחנו נצטרך לקחת ולהכניס לתוך האפליקציה שלנו בגוגל AI Studio. מאחר וביקשנו, הוא גם ייתן לנו הסבר פה, כך שלא חייבים לזכור בעל פה, יהיה לנו פה הסבר פשוט. כמה שניות. כעת הוא יראה לנו, הוא יסביר לנו איפה בקוד שלנו אנחנו צריכים להדביק את הקונפיגורציה שלקחנו מהפיירבייס. פה צריך להגיד, לא תמיד השלב הזה יהיה אחיד. לפעמים אנחנו נצטרך לבקש ממנו עוד הסבר, עוד הבהרה, או שידייק יותר את הקוד. קשה להגיד בדיוק מה הוא יעשה, ולכן צריך להיות פה קצת גמישים ולהבין שאנחנו צריכים להגיע למצב שבו אנחנו מוצאים בתוך הקוד שלנו את השורות האלה. const, firebase configuration וכמה שורות שאחריו. בדרך כלל זה יהיה בתוך קובץ שנקרא Firestore Services. אחרי שמצאנו את השלב הזה בקוד שלנו, אנחנו מסמנים אותו ומחליפים אותו בקונפיגורציה שלקחנו מהאפליקציה שיצרנו בפיירסטור. כעת האפליקציה שלנו מוכנה לפרסום. אני שומר אותה. לאחר ששמרתי, אני לוחץ על Deploy App. כעת הוא יבקש מאיתנו לחבר את זה לפרויקט. הפרויקט שלנו עוד לא קיים פה, ולכן נלחץ על Import Project. תפתח לנו רשימה בצד ואנחנו נמצא את הפרויקט שיצרנו, טסט 2. נלחץ על Import. כעת הפרויקט שלנו נמצא פה, נבחר אותו. כאן יש שלב שאני לא אראה שצריך לחבר לחשבון משולם. לי כבר יש חשבון משולם בגוגל. אתם תצטרכו ללחוץ על Set Up Billing. ואם אין לכם חשבון משולם, הוא יוביל אתכם למסך שבו תיצרו חשבון משולם. אם יש לכם חשבון משולם, הוא ייתן לכם את המסך הזה, שבו כתוב Link a Billing Account. נבחר את ה-Billing Account הרצוי. יש להגיד, התשלום פה הוא תשלום לפי שימוש. כלומר, ממש תשלום קטן על כל שימוש באפליקציה שלכם. אם תשמשו הרבה, אולי זה יגיע לסכום גדול. הסכומים הם מאוד מאוד קטנים, בטח למורים שנותנים את זה לכיתה, זה יגיע לכמה אגורות, לא הרבה מעבר לזה. לכן לא צריך להיבהל מזה שאנחנו מחברים את זה לחשבון משולם. Set Account. כן, ניתן לראות את ההוצאות של החשבון שלכם. זה כבר בגלל שחיברתי פה עוד אפליקציות, אז אני משלם עוד כמה אגורות על אפליקציות שכבר מחוברות פה והשתמשו בהן מעט. ואחרי שעשיתי את זה וחיברתי, אני חוזר ל-AI Studio, והוא אומר לי, אם כבר אישרת חשבון משולם, תעשה refresh. אז אני עושה refresh. וכעת הוא
מבצע ועושה deploy לאפליקציה שלי. לאחר שהוא סיים את התהליך של ה-deployment, שזה לוקח מספר שניות עד מספר קצר של דקות, נוכל לקבל פה קודם כל קישור ישיר לאפליקציה שלנו. נפתח אותה לצורך העניין. ככה אפשר ממש לשתף את האפליקציה בצורה מלאה. נפתחה לנו האפליקציה ונוכל להתחיל במבחן. נוכל לשים שם, נקרא לעצמנו חמי. האפליקציה יוצרת לנו מבחן. מבחן מוכן, שאלות בסיסיות במתמטיקה. אני כרגע עונה בלי להסתכל בכלל. סיימנו את המבחן, קיבלנו ציון. נוכל להיכנס לסביבת המורה ולראות את התוצאה של חמי. כבר יש פה לפני זה את התוצאה של יוסי. נוכל לחזור כעת גם לדאטאבייס באפליקציה שלנו, ב-Firestore, ולראות שאם נעשה פה refresh, התעדכנה פה התוצאה של חמי. זהו, עד כאן התהליך של חיבור אפליקציה מהגוגל AI Studio ל-Firestore. כעת ניתן להשתמש במידע הזה, הוא יישמר, ניתן לשלוח אותו, ניתן לשמור אותו לאורך זמן, ליצור סטטיסטיקות וליצור גם עיבודים יותר מתוחכמים ויותר מורכבים על ידי בינה מלאכותית. בהצלחה.